הוספיטל לי זה מזכיר את היערות בטנזניה, שם הייתי בטיול מדהים, ושם היינו עם הפילים בתוך היערות, אבל הם לא היו מבויתים. היינו עם ג'יפ והיינו צריכים להיות בשקט מוחלט כדי שהמשפחה של הפילונים הקטנים, האבא והאימא, לא יחשבו שאנחנו מתקיפים, וצילמנו בשקט מוחלט, והיה איתנו גם קירשנבאום שצילם, והוא רצה לצלם אותי ולעשות עליי מין כתבונת, לא הסכמתי, זה טיול פרטי, והוא בדרך כלל קצת מתבדח על חשבון זה שהוא מראיין אותו, וזה לא התאים לי. הייתה לו גם מין התנסות מעל האדם, הוא היה מאוד חכם, זיכרונו לברכה, אבל לא התאים לי. הוא הצטרף למרבית הטיולים של שלמה כרמל, שהוא המנכ״ל והבעלים של עולם, שכחתי איך קוראים לחברה שלו, עולם אחר, אם אני לא טועה, מספיק לכתוב שלמה כרמל. הוא נחשב קינג סלומון בטנזניה ובקניה. זה היה משהו מיוחד עם הפילים האלה, ובכלל עם כל החיות שהיו שם בג'ונגלים והג'יפים שנסענו איתם.